Hello everyone, I'm Gad, and today we're going to talk about the functions of chi. Functions of chi. I'll say it first in Hebrew, then I'll repeat it in English. תפקידי הצ'י. בין סוגי הצ'י הרבים הזורמים בקרבנו יש את הצ'י שאיתו נולדנו, המשוייך להורינו, יוצרנו. אחריו ספגנו את הצ'י הנשימתי, הזורם מהאוויר דרך החמצן, אל הריאות, הלב ולמחזור הדם. הצ'י של המזון במערכת העיכול יודע להפוך את המזון לדם ולהזין את האיברים. והצ'י המגן מתפקד כמערכת חיסון ומגן עלינו מפני חולאים ומחלות, סיכונים וסכנות. בין תפקידי האנרגיה העיקריים, גם חימום הגוף, הגנה על הגוף ושליטה בשינויים המתרחשים בו, האנרגיה האחראית לתנועת הגוף ולתפקוד האיברים, משפיעה ישירות גם על מצב רוחנו, על היעילות והחיוניות שבפעילותנו, וכמובן על איכות החיים שלנו. And now in English, I must say there are several types of chi. The prenatal chi, the chi we were absorbing from before we were born, as fetuses. Then there is the oxygen we breathe. Then there's the food, and then there's the chi that actually takes care of our vitality, life force. Some of the roles of the chi that it plays is that it maintains the body fluids, our blood circulation, our sweat, our saliva, keeps them all in balance. And takes care of our ability to move, our motion, life in motion. Let's practice. Practice chi. Right, so first and foremost, let's wake up the body. Boker tov, boker or, matchilim lanua. להביט ביד העולה. Keep eye to hand contact. Fingers touching the sky. Embrace the sky.
roll back. Push the monkey's face. Love heart shape. צורת הלב. מרצפת האגן. נפתח חוצה קדמי. נפתח הלב. אריה משחק עם כדור. Lion plays with the ball. שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. צד שני, האחת, שתיים, קרסול סביב קצות האצבעות, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. וואו! אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. צד שני, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, 5,
תשע, עשר. And change. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Hip joints. Okay, Erich, let's shift it. Ah, Stein. Lush. Mesh. זה שנייה אחת. שתה. נוש. נעם. נש. שיש. שתה. שמונה. נס. כתפיים לאוזניים. מרפקים לאחור, elbows backward, צ'ה, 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 וקדימה, פום פום פום, פום פום פום, פום פום פום, פום פום פום, ולמעלה, פום פום פום, פום פום פום, פום פום פום, פום פום פום. Feet together, רגליים יחד, ברכיים כפופות, כן, נכון, קטי, נדנד, צ'ה, צ'ה, צ'ה. עוד ביחד. אחת, שתיים. אחת, שתיים. אחת, שתיים. וואן, טו. וואן, טו. וואן, טו. וואן, פעם. וואן, טו. וואן, טו. טו. וואן, פעם. וואן, טו. טו. וואן, טו. וואן, צד שני. אחת, שתיים. אחת, שתיים. אחת, שתיים. שנייה. עשר. תשע. שמונה. שבע. שש. חמש. ארבע. שלוש. שתיים. וואן. שתי ידיים יחד. לצייר מעגל פה על המים. Draw a circle on the water. Touch the water.
מחליף רגל, רגליים מקבילות הצידה, הגוף קדימה. From big to small, first the outside and the inside. קטן. נחליף רגל שוב פעם. שתי ידיים. את שני. בוא נראה אתכם, איך אתם עושים. יפה מאוד. יפה מאוד. פחות קדימה ואחורה עם הרגליים, להישאר במרכז. המרכז, אי אפשר להישאר במרכז. לתת למעגל להוביל. שם. שעה, שעה, שעה. מרכז הכוונה, אמצע בין קדימה לאחור, אבל ברגע שאנחנו מגיעים לצד הרחוק של הכדור, של המעגל, רגל אחורית דוחפת, וכשחוזרים הרגל הקדמית, מחזירה אותנו. אז אנחנו כל הזמן בסיבוב. נחבוק את השמיים. לחוס כדור. לאחוז כדור, רגל ציר. Gathering chi. Manifestation of chi. White crane spread wings. אגור לבן פורס כנף, פתיחה, סגירה, פתיחה, deep inhalation, long exhale, צ'ה,
deep inhalation, long exhale. יד חותכת את האוויר. יד חותכת. Horizontal chop. Chop. Chop the horizon. Loud hands. Rashni. שאיפה עמוקה, נשיפה, long exhale, deep inhalation, שני. Inhale. Exhale. שיפה. נשיפה ארוכה. עוד שלוש. One. Two. Three. לטיפות, מגש התה, מגישים קדימה, דרך בית השכי, מגישים לאחור, מגישים לשמיים, מגישים לארץ. Shah.
8. The number 8. ניעור השלד והשרירים. שאיפה בעלייה, נשיפה בירידה. Inhale up, exhale down. Gathering chi, expression of chi, letting go.
gathering chi, manifestation of chi, letting go. Cool down, cooling wings on the bamboo. Exhale, relax. Often relax. Push the ground. Rise with a deep inhalation. Sink down, letting go. Round back, gavagolole sheifa, gavyashar shuke aneshifa. Nok tana yoter. ידיים צפות אל פני המים. Let your hand float, both hands floating to water level. Let the inner mud sink down. Watch the ripple effect. Carries your arms with a deep inhalation. Open your sternum. Open your heart. Let go. Soul celebration. Expand the body. Contract. Expand spiral up.
Contract, spiral down. Expand. Inhale. Contract, exhale. Open up with gratitude. להיפתח עם הכרת תודה. להיפתח עם אהבת חסד. Open up with loving kindness. Open up with compassion. חמלה. מלמעלה בנמסטה. יום טוב לכולם. המשך אנרגיה מצוינת. תנועת הניצחון שלכם. עשיתם זאת. יס. עוד אימון לארסנל. חיים טובים. היי, מה העניינים? אנחנו